היום אנחנו יום, אנחנו בעצם מתחילת חודש אלול. סמוך וניר לג' אלול, שזה יום פטירתו של הרב קוק. והאמת היא שתמיד אומרים שהבעל שם טוב והאדמו"ר הזקן, הם קשורים לחודש אלול, כי שניהם נולדו באלול, בחי אלול. אבל יש צד שהרב קוק עוד יותר קשור לאלול, כי הוא גם נולד בחודש אלול וגם נפטר בחודש אלול. כן, נפטר בחודש אלול זה אתמול, בג' אלול, ונולד בחודש אלול בט"ז באלול. אז יש צד שהרב קוק הוא עוד יותר קשור לאלול. וכידוע, גם אחד הנושאים המרכזיים אצל הרב זה כמובן נושא התשובה, שזה כל אורות התשובה, ובכלל מבחינתו כל הדיבור, כן, יש אמירה מפורסמת שהרב קוק אומר שאת אורות התשובה צריך ללמוד בלי גבול. אז כי הוא ראה בעצם במושג התשובה לא רק נקודה של חטאתי, התרחקתי, עכשיו אני חוזר בתשובה, אני מבקש מחילה ומצטער על מה שעשיתי, אלא בעצם אפשר לומר שכל תהליך ירידת העולמות וכל בעצם כל המציאות שלנו, המציאות הגשמית, שהיא בעצם מצד אחד רחוקה מהקדוש ברוך הוא, מעצם, כן, אחרי כל הצמצומים ואלפי הצמצומים, אין סוף הצמצומים שנעשו בתהליך הבריאה, ומצד שני, מצד אחד מאוד רחוקה, מצד שני גם כל הזמן שואפת כלפי מעלה, כל הזמן רוצה להתעלות ולהתקרב אליו יתברך, וזה משהו שהוא לא רק אנחנו באופן אישי, אלא כל המציאות היא כזאת. אנחנו נראה בעזרת שם פסקה כזאת. אז מבחינת הרב, הוא כל כולו היה שם בתוך המושג של התשובה ושל העלייה, עליית העולמות כלפי מעלה. אני חושב שזה פשוט, כי כל מה שהרב אמר, כן, יש ספר מפורסם שקוראים לו לג' באלול, אז יש שם ציטוט של משפט שהרב קוק אומר, שאין דבר ש... אני לא זוכר בדיוק את המשפט, בצורה מדויקת, אבל שהרב אומר בעצם שאין שום דבר שהוא כותב או אומר שלא רמוז באריזה. אז זה בעצם כל תורת הסוד. כל תורת הסוד היא בעצם עליית העולמות. ושאנחנו על ידי מעשינו פה בעולם הזה, אנחנו מעלים את כל המציאות ואת כל קיום מצוות ולימוד תורה והליכה הליכה בדרכיו. אז אפשר לומר שזה כל הכתיבה, של תורף הכתיבה של הרב, עליית העולם, והוא מרחיב את זה גם על כל המציאות. זהו, אז זה קצת היה ככה כמה מילים על בהקשר של הרב, בהקשר של ג' אלול. מה שהיום ככה נראה, לדעתי הפסקה הראשונה שעכשיו נראה זה מצדקת הצדיק, אני חושב שפעם למדנו אותה פה, אבל בסדר, זה לא משנה. אחד הדברים שאנחנו, כשאנחנו נכנסים לחודש אלול, זה בעצם חודש שבו אנחנו הרבה עוסקים בתשובה, והמשוכה הראשונה שצריך לעבור כשנכנסים לעולם התשובה, בכלל לעיסוק בתשובה, זה בכלל למה שזה מעניין מישהו בכלל. כלומר, למה שאני אעניין את הקדוש ברוך הוא? כאילו, יש איזה משפט כזה, מטריס כזה מהצד החילוני, ש... כן, מה, מעניין את הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא שהוא אינסופי, ומעניין אותו אם אני אעשה ככה במתג בשבת, מה זה, הוא נכנס כאלה פרטים. כאילו, זה קצת מתכתב עם האמירה של הפילוסופים בכוזרי, כן, שהקדוש ברוך הוא לא, הוא
אפשר לומר, רם וניסה ומנותק מהמציאות, הוא רק, רק אפשר לומר, הסוללה של המציאות, הוא נותן, נותן את, את החיים למציאות, אבל לא מעניין אותו וגם לא יודע מה קורה כאן. וודאי שהתורה לא חושבת ככה. ודאי שהתורה מחנכת אותנו, שוודאי מעניין מאוד את הקדוש ברוך הוא, מה אנחנו עושים. וכל פרט ופרט. אבל מעבר לזה, גם יש איזה מין מקום כזה בלב, שאחרי, כן, כל אחד יודע את צרות נפשו, צרות, כן, את הריחוק שלו עצמו, אז... אז יש איזה מין הרגשה כזאת שבאמת, שאני כל כך רחוק ואני כל כך ירוד ואני כל כך, כן, אני מדבר על עצמי, לא עליכם. אני כל כך נמצא במקום כזה ירוד, שבאמת למה שהקדוש ברוך הוא בכלל התעניין בי? ולמה שבכלל, גם מי אמר שבכלל יש לי את האופציה להתרומם מהמקום שבו אני נמצא? כי אני ודאי אצטרך עזרה מלמעלה ו... ואם אני נמצא במקום כזה נמוך, אז למה שאני בכלל אקבל את העזרה הזאת? ואנחנו רואים גם, טוב, אנחנו נראה פה בכמה וריאציות, שוודאי, וודאי, וודאי, וודאי אנחנו מעניינים את הקדוש ברוך הוא, לא רק למרות המציאות שלנו, אלא בגלל המציאות שלנו. כלומר, בגלל האנושיות שלנו, אנחנו מעניינים אותו. כן, אני כבר אומר פה את הסוף פה, אבל ברמז. עולם של מלאכים זה עולם משעמם. עולם של בהמות זה ודאי בעולם משעמם. אותנו זה מעניין, בסדר, אבל את הקדוש ברוך הוא, זה לא מעניין, כי אני נאמר פה דברים בצורה ככה. עולם המלאכים גם לא מעניין אותו, כי מה קורה שם? רגליהם רגל ישרה, ככה הנביא אומר. אין התקדמות, אין נפילות גם, אין עלייה, אין כלום, יש סטטי, מקום, מציאות סטטית. בדיוק כמו הבהמות, כמו, בדיוק כמו כל המציאות הטבעית של, של, של העולם. עכשיו בסדר, המלאכים נמצאים במקום אחר לגמרי, ברור. אבל מבחינת המהלכים, התהליך, אין תהליכים שם. התהליכים הם כולם שייכים אלינו. וזה הכי מעניין בעולם. עכשיו, התהליכים שאנחנו עוברים, זה לא מעניין, זה לא משמעותי רק לנו, זה משמעותי לכל המציאות. אנחנו, האדם יכול לברוא עולמות ולהחריב אותם. הכל תלוי בנו. גם אם דבר שנראה במציאות שלנו שזה זה פיפס קטן, זה מצווה קטנה שעשיתי, זה כוונה קטנה, במציאות ה... כן, אנחנו יודעים שתורת הסוד מלמדת אותנו שבמציאות האמיתית, לא המציאות העלמא דשיקרא כאן, כל מעשה קטן שלנו הוא משנה את כל המציאות המציאות העולמית כולה, כל העולמות העליונים. אז לא למרות שאנחנו מציאות גשמית, מגושמת, חשוכה, לא למרות זה אנחנו מעניינים את הקדוש ברוך הוא, אלא בגלל זה אנחנו מעניינים את הקדוש ברוך הוא. טוב, אנחנו נגיע, אני כבר עשיתי עכשיו ספוילר לפיוט בסוף פה. מה נגיד לאותו אחד שהוא מציאות ברוך הוא? אנחנו מדברים על האחד שמקטיב את עצמו, יש לנו את האחד שאף על עצמו. אז הוא חי בסרט. אז הוא... זה הסלנטר, לא, רבי ישראל סלנטר, לא, שאמר שצריך, אדם צריך להיות עם שני פתקים בכיס, נכון? מפורסם, ידוע. נכון, פתק אחד בשבילי נברא העולם, ופתק שני אנוכי עפר ואפר, נכון? אז זה שני צדדים, זה אותם שני צדדים של למה יתושים נבראו לפנינו. מצד אחד, כדי להראות שאנחנו התכלית,
לכן כל המציאות הגיעה מושלמת אל האדם הראשון. מצד שני, אם הוא עף על עצמו, אז הוא יגיד, יתוש קדמך. זה אותו דבר, זה שני צדדים של אותו... כאילו, אל תעוף על עצמך יותר מדי, כן? יש משהו שנברא לפניך. בסדר, אז זה מציאות מורכבת, זה להחזיק את החבל משתי קצותיו. אז בסדר, סמוכים עלינו שנצליח לעמוד בזה. אבל... רגע, שנייה, עדיין לא ראינו את זה, אבל אני חושב שאני, כן, אני למדתי אצל מישהו שאמר שהבעיה של הדור זה לא גאווה. הבעיה של הדור זה ענווה שקרית. זה הבעיה של הדור. ויש צד שזה נכון. מחוסר אמון בעצמנו, אנחנו לא עושים את מה שצריך לעשות. כי מי אני? שאני אצליח לעשות איזה משהו, שאני אצליח לזה. ופה גם רב צדוק וגם הרב, כן, וכל הדיבור של הרב, זה אפשר לומר אחד הדיבורים הכי משמעותיים שלו. ספר שלם שהתאסף כן, כל הכנפי, יש לך כנפי רוח. אז כל התורף של הספר הזה הוא בא להגיד כמה אנחנו משמעותיים, כמה אנחנו גדולים. כמה הכנפיים יש לנו, כמה אנחנו יכולים להעיף את הכל. כי זה הכל שאנחנו צריכים לשמוע עכשיו. בסדר, זה יכול ליפול לגאווה. בסדר, זה הבעיה הקטנה. זה הבעיה הקטנה. הבעיה שאנחנו לא מזדים את עצמנו, כי אנחנו לא מאמינים שאנחנו יכולים. ושאנחנו לא מאמינים שהקדוש ברוך הוא בכלל, אנחנו מעניינים אותו. אז טוב, אנחנו לא נספיק יותר מדי, אבל בסדר, בוא נראה לפחות את ההתחלה, את ה... כאילו, נראה, תסתכל לצדיק את ההתחלה, אחרי זה... יאללה, צדקת הצדיק קוף נון דלת, פורסם, כשם שצריך אדם להאמין בהשם יתברך, כך צריך אחר כך להאמין בעצמו. מה הכוונה? רוצה לומר שיש להשם יתברך עסק עמו, ושאיננו פועל בטל שבין לילה היה ובין לילה עבד, וכחי איתו שדה שלאחר מיטתם נאבדו ואינם. לא, אנחנו לא כאלה. רק צריך להאמין כי נפשו ממקור החיים יתברך שמו. והשם יתברך מתענג ומשתעשע בה כשעושה רצונו. וזה פירוש, ויאמינו בהשם ובמשה עבדו, פירוש משה, רוצה לומר, כלל 60 ריבו נפשות ישראל בדור ההוא. האמינו שהשם יתברך חפץ מהם. אני מדלג פה למילים האחרונות בפסקה, ורוצה ומקבל נחת רוח מן חלק הטוב שבהם. כן, הוא כמובן מסייג את זה. כן, הקדוש ברוך הוא שמח בנו בחלק הטוב שבנו, חלק הרע, אנחנו צריכים לתקן אותו, צריך להתמודד איתו, צריך להילחם בו, צריך להפוך אותו לטוב. אבל יש פה פירוש נפלא שהוא אומר, כן, ויאמינו בהשם ומשה עבדו. מה זה משה? 60 ריבו נפשות ישראל בדור ההוא. כלומר, האמינו בקדוש ברוך הוא ובעצמם. זה הפירוש של המילה משה, שהם האמינו במשה, כי הרי משה הוא, נכון, הוא נשמה כללית של הדור, כולל בתוכו את כל הנשמות של הדור, ומשה הוא בעצם מייצג את זה, מייצג את המציאות של אותנו, כן? ולכן כשאנחנו מאמינים בהשם ובמשה עבדו, הכוונה אנחנו מאמינים בעצמנו. אז זה קודם כל, שכן, לכן זה הכותרת פה. יש להשם יתברך עסק עמו. הקדוש ברוך הוא אכפת לו מאיתנו, אנחנו חשובים לו, הוא רוצה בנו, הוא שמח בנו, הוא גם מתאכזב מאיתנו, אבל כן, תלוי איפה אנחנו נמצאים. אבל גם אמירה כזאת שהוא מתאכזב מאיתנו, זה גם אמירה שהיא נותנת לנו אחריות, היא נותנת לנו קשר איתו. לעומת, אם היינו אומרים לא מתאכזב, לא פשוט לא מעניין, אז זה ודאי מציאות אחרת.
אז זהו, אז טוב, יש פה עוד סוגריים שדילגנו עליהם, אבל מי שרוצה, מי שירצה אחרי זה לראות פה את את ההשוואה שהרב צדוק עושה בין משה לעם ישראל, כאילו, למה זה קשור אחד לשני. אני רוצה עכשיו שנראה את הפסקה, הפסקה פה שמופיעה בקובץ ב' י' ד', שבעצם מתארת קצת, כאילו הרי אנחנו הרי יודעים, כמו שאמרתי מקודם, כן, כל אחד יודע את הצרות של עצמו. ופה הרב יש לו איזה מין תיאור מאוד חי, וחי ומלא בתיאורים, לא יודע, ויזואליים, על המאבקים שנמצאים בתוכנו. ובעצם אני חושב שמה שהרב רוצה להגיד בפסקה הזאת, זה בעצם שאנחנו עם כל הריחוק שלנו, אבל הרצון שלנו הוא רצון להתקרב, רצון כל הזמן להתקרב, וכל הזמן גם תוך כדי קרב ותוך כדי מלחמה, אבל אנחנו ברצון אנחנו רוצים להיות דבקים בו, וזה כבר אמור לחזק אותנו. אז בואו נראה את זה. רואים אנו בעין איך כל נשמה ישראלית חוצה היא בעוז חילה את הים הגדול של תהום התוהו, וכל הגלים של המים הזדונים שהיא צוללת בהם, והיא שוחה בכל כוח הפנימי שלה, והרובות, לא יודע מה הפירוש של המילה פה, ידיה ובכל יצוריה, מתאמצת לבוא אל החוף העליון, אל מקום אור אלוהי ישראל, מקום האושר הגדול וזיו שדי, מקום מעמד השירות העליון וזיו השכינה, שמרוב אור נוגהה, מאירים גם בכל הליכות חיי הבשר והמעשה, המדינה והממלכה, חיים אחרים, טיפוסיים, כן, מיוחדים לישראל, שהאור קודש פרוס עליהם, וגם גנוז במעמקים. כלומר, אנחנו בעצם, מין תיאור כזה של מישהו ששוחה עכשיו באמצע הלילה, במים זדונים, מים שערה, והוא שוחה, זה, ומרחוק הוא רואה איזה מין אור לשם הוא שואף, לשם הוא מנסה לשחות. והאור הזה הוא לא אור רק אור רחוק, כמו שהרב אומר פה, כן? זה לא אור רק אור שאין לו קשר אליי עכשיו. לא, האור הזה הוא רלוונטי גם במציאות החיים שלי כרגע. כן? זה מה שהוא אומר, שמרוב אור נוגהה, האור הוא כל כך חזק, כל כך זה, שכבר עכשיו אנחנו מרגישים קצת מהאור הזה, והאור הזה הוא רלוונטי גם בחיים הפרטיים שלנו וגם בחיים הלאומיים שלנו. עדיין אנחנו לא חיים במציאות השלמה והמושלמת, אבל אנחנו קצת חווים את במציאות חיינו. האמת היא שיש צד, כן, זה משהו שהזכרתי פעם כבר, בשם הרב יהושע, שהרבה, אחד הקשיים בלימוד הרב קוק זה שכל הוגה דעות או כל רב, לא יודע, שכותב מתאר את המציאות העכשווית, הוא מסתכל אחורה, הוא מסתכל 200 שנה אחורה. מה היה לפני 200 שנה? היה מציאות מסוימת. וזה הוביל לתהליך שלפני 150 שנה היה קרה זה. אחרי זה, עוד לפני 100 שנה, כלומר, הוא רואה את ההווה כתהליך שהמשך של העבר. אבל הרב קוק לא רואה את זה ככה. הרב קוק מסתכל על העתיד. העתיד אמור להיות איזה אור גדול, איזה משהו עצום ונפלא שאמור להופיע. ועכשיו, במציאות ההווה שלנו, יש הבלחה של האור הזה במציאות חיינו. אז זה אור שאנחנו לא מבינים מאיפה הוא הגיע. כי אין לו עבר. הוא לא הגיע מעבר, הוא לא תוצאה של תהליך מהעבר, אלא הוא אור שמופיע מהעתיד. זה קצת מה שהרב אומר פה.
אני כאילו שואף אל איזה, אני שוחה לאיזה משהו, זה אור ששם, נמצא שם, והוא עוד יופיע, הוא עוד יופיע בשיא, שיא אורו, שיא גדלותו, בלי שום מסכים. אבל הוא כבר בחיינו, כבר יש לו השלכות בחיים שלנו. לכן אנחנו לא תמיד יודעים לקשר את זה, מה פתאום זה בא? למשל הרב יהושע אומר שככה צריך לראות את השאיפה לחופש שנמצא במציאות העכשווית. כן, הצעקות גם על החופש, אל תטיפו לנו, אל תכריחו אותנו, אל זה. זה מגיע מאיזה אור עליון שיופיע בעתיד, שמופיע לאיתו. כן, העולם הבא זה עולם הולך ובא, ככה רב צבי יהודה קורא לעולם הבא, הולך ובא, הוא מופיע לאט לאט. אז החופש שעכשיו צועקים אותו, זה באמת, יש לזה מקום אמיתי, כי אנחנו נגיע למציאות של חירות, אלמא דחירו, כן, כמו שפי הזוהר, כאילו אלמא דחירו, אלמא דיובלה, העולם היובל, כאילו שהוא, שעולם של חירות מוחלטת, שבו אנחנו משוחררים היצר הרע, משוחררים מכל הגשמיות שחוסמת אותנו מלהתלות ולהידבק בקדוש ברוך הוא. אז לעתיד לבוא הוא יופיע בלי מסכים, ועכשיו הוא מופיע בהבלכות עם הרבה סיגים, עם הרבה בעיות. אבל זה קצת מה שהוא אומר פה. גם כל הנשמות הנראות כתבועות במעמקי התהום גלי ים זועף. כל נשמות פושעי ישראל היותר נפולים, כולם בעין נידח הינם שואפים והולכים. שוחים וזורמים, צועקים ממעמקי ים לגיבורי כוח, צדיקי עולם, לבוא לעזרתם, לזרוק להם עיגולי הצלה, חבל לאחוז. כלומר, גם אלה שנראים הכי רחוקים בעולם, באמת, לאיפה הם שואפים? צעקת החירות, שכן, פה בכוח קפלן, זה, מה הם צועקים? הם צועקים, תעזרו לנו, תעזרו לנו. למי הם צועקים? לצדיקים, לתופסי התורה, לזה, תעזרו לנו. הרצון הוא רצון להידבק בקודש, להידבק בטוב. רק לא יודעים את זה עדיין. זה הסתרה שבהסתרה, לא יודעים מה כואב באמת. חושבים שכואב משהו מסוים, אבל בעצם כואב משהו יותר פנימי ועמוק. ומלאי רחמים הם הצדיקים את עני עולם. עבדי השם, עושה דברו באהבה וחסד וגבורה גדולה. כלומר, הצדיקים האמיתיים הם מלאי רחמים. והנם זורקים להם ברוב חמלה אמצעי הצלה והגנה. ומזון כדי העמדת החיים. נותנים להם אוכל, נותנים להם אמצעי הצלה. כל זמן שהם עדיין מתאבקים עם עגלים במחשכים ובמצולות. כן, כלומר, נותנים להם חבל הצלה. טוב, מה זה החבל הצלה? צריך לחשוב. בזמן האחרון ראיתי כל מיני כאלה ש... גם אתמול שמעתי את הרב יהושע. כאילו, עצם התורה, העוגן, חזק, שלא מתפעל מכל הרוחות ומכל הזה, זה כבר חבל הצלה. זה כבר אומר שלא הכל אפשר לפורר, לא, יש משהו שאי אפשר להזיז אותו. וגם אמירות מוחלטות בנחת, בלי צעקות, אמירות מוחלטות, להגיד את האמת, להגיד אמת מוחלטת, זה חבל הצלה. חבל הצלה. שוב, יש שם איזה מישהו שבדיוק ראיתי מישהו שהביא איזה משהו, מחקר פסיכולוגי שרוצה להגיד שגם המציאות שלנו עכשיו זה מין היפנוזה כזאת. אנשים מדברים לא לעניין, כי הם נמצאים בהיפנוזה, היפנוזה שהפנטו אותם, והם, אי אפשר לדבר. והרפואה לזה, זה פשוט להחזיק באמת. להחזיק את האמת, להגיד את האמת. בלי פחד וגם בלי צעקות, ובלי להילחם, ובלי להתווכח, לא פשוט להגיד את האמת, אמת, אין פה שום, זה יוצר לאט לאט ביטול של ההיפנוזה הזה, זה קצת מה שהרב אומר פה, כאילו המחשכים והמאבקים האלה שנמצאים בים. גם כל ניצוץ חיים פזור מכל אשר אל החיים יחובר באיזה אופן שהוא, וכל אשר מריח לבנון של מקור ישראל יפריח, באיזה אופן שנדחה, בשגגה או בזדון, בפשע או במרי מלא מרורות, אור עליון, אור חסד לאברהם, על הכל פרוס, ובתוך הכל נוקב ויורד. כלומר, האור מופיע עוד פעם, זה קשור לאכפתיות של הקדוש ברוך הוא, מכל המציאות, וודאי מאיתנו.
ותהום אשר יחשוב לבלי הרכוש עליון, כן, זה הבליעה של הסיטרה, את הקדושה, רכוש קודש כזה מוכרח הוא להקיא את הקודש, ואת כל המתייחס לו גם באופן היותר רחוק. חיל בלה והקיאנו מבטנו יורישנו אל. אשריים שככה לא, אשרי שאל יעקב בעזרו, סברו על השם אלוקיו, אמר השם מבשן אשיב, אשיב ממצולות ים. כן, כלומר שגם המציאות הכי, הכי ירודה, הכי נמוכה, הכי רחוקה, יש חבל הצלה ואכפתיות. טוב, התחלתי בדיבור על, על הסוף, אבל עכשיו נגיע לזה. יש פיוט ש... פיוט שאי אפשר, אפשר לקרוא את זה בלי להתרגש, כי זה פיוט שיש כאלה שאומרים אותו בראש השנה, יש כאלה ביום כיפור, האשכנזים שבינינו, אני חושב שאצל הספרדים לא אומרים אותו, אבל דיברתי בהתחלה על, על בעצם על, על את, האם, האם, את, האם הקדוש ברוך הוא, את מה מעניין אותו? מה מעניין את הקדוש ברוך הוא? האם מעניין אותו העולמות העליונים, המלאכים, השרפים, זה, או שמעניין אותו דווקא אנחנו, המקומות, המקומות שלנו? אז בוא נקרא, זה לא כל הפיוט, וגם שרים את זה בשיר כזה, שיש הרבה מנגינות, אבל יש מנגינה נפלאה של השיר הזה, אבל אשר אמתיך בהרלי אומן, באבירי אומץ, בבלולי קרח, בבדודי קדח ומורכה עליהם. כן, זה פיוט שבעצם אומר, בית אחד מתאר את המלאכים ואת השרפים וכולי, ובית אחד מתאר את, את אותנו. אז זה פער עצום, כן? אשר אמתיך, האימה, המלאכים מכירים, מכירים ב... ב, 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 ב בקדוש ברוך הוא, רואים מציאות אלוקית, כן, יש פה תיאורים ככה לא מובנים כל כך, אבל והמורה של הקדוש ברוך הוא עליהם. מצד שני, ואבית תהילה, אבית מלשון הרצון שלך זה לשמוע תהילה ולשמוע תפילה, מגלומי גוש, מגרי גיא, מדלולי פועל, מדלי מעש, והיא תהילתך. עוד פעם, צד שני, אשר אמתיך בהמון מלאכים, בהילוך מחנות, בוועד אלפים, בבקח רבבות, ומורכה עליהם, תיאור נפלא של המלאכים, ואבית תהילה מזיו שונה, מזוהר כבה, מחסרי שכל, מחורשי רשע, והיא תהילתך. כן, פה יש פה, אני הבאתי רק את הסוף פה. ואבית תהילה מבשר ודם, מאבל ותאו, מחצר יבש, מצל עובר, מציץ נובל, ממשלימי נפש, ממפריחי רוח, ממעופפי חיה, מחניתי נשמה, מוציא יחידה, ונשמעים בדין ומתים במשפט וחיים ברחמים ונותנים לך פאר חיי העולמים ותפארתך עליהם. כן? כלומר שאם כל המציאות הרוחנית העליונה שיש לקדוש ברוך הוא, אבל ממי, את מי הוא רוצה? את המקום הכי נמוך, את המקום, את המקום שלנו. והיא תהילתך ותפארתך עליהם. חזק וברוך.